שלום לדן החביב אופק, כבר אנחנו נכיר מיזם שיהפוך את החיים שלנו להרבה הרבה יותר קלים באיתור ורכישה דירה. אבל עוד קודם, לאחרונה אנו עדים למגמה שבה רשויות מקומיות שונות קובעות למעשה מדיניות תכנונית בתחום ההתחדשות העירונית, שבמסגרתה בעצם מצמצמים שטחי דירות חדשות שניתנות לדיירי מתחמי פינוי בינוי בתמורה לדירות הישנות שלהם. נדבר על כך עם עורך הדין ורואה החשבון ירון טיקוצקי. היי. אז ירון, בואו באמת נתחיל, במה בדיוק מדובר? אז ככה, כולנו יודעים שבפרויקטים של פינוי בינוי, חדשות עירונית, מקבלים בעלי הדירות הישנות, בתמורה לדירות שלהם, דירות חדשות, שבדרך כלל הן גם גדולות יותר. עד לפני 25 מטרים תוספת. אז עד לפני משהו כמו שנתיים, היה בעניין הזה שוק פרוע לחלוטין. התוספת לדירות התחילה ב-25 מטר, והיא לאט לאט, כתוצאה מהתחרות הפרועה הזו, היא טיפסה ל-30, ל-35. אני אפילו נתקלתי במקרים שבהם הובטחו לדיירים דירות שהן כפולות בשטחן מהדירות הקיימות שלהם. זה אני עוד לא שמעתי. זה עוד לא שמעתי. אז לפני משהו כמו שנתיים, האמת היא שעיריית תל אביב הייתה חלוצה בעניין הזה, ובאה ואמרה, אני אעשה לזה סוף, באמת עשתה תפנית מאוד חדה בעניין הזה, כשהיא פרסמה מסמך מדיניות, שלפיו היא לא תאפשר להגדיל את הדירות הקיימות במעל 12 מטר, שימו לב. האמת היא שאת המדיניות הזאת חישקה לאמצו רשויות נוספות בגוש דן, עיריית הרצליה, עיריית גבעתיים, אחר כך המעגל התחיל אפילו להתרחב קצת, עיריית נתניה. לאחרונה אפילו שמעתי שפורסם מסמך מדיניות חדש בתחום ההתחדשות העירונית על ידי עיריית רמלה, ואפילו בו ברמלה נקבע שהתוספת לדירות הקיימות לא תעלה על 12. אז אני חייב לשאול אותך שאלה. למה? מה מפריע לעיריות שהדירות יהיו עוד 5-10 מטר לטובת הספייס המקומי של התושבים שלהם? העירייה כועסת שהיא לא מקבלת את הלך בך, אז גם הדיירים לא ייהנו כל כך. אז אני אגיד לך, האמת היא, קודם כל, אני שאלתי את עצמי את אותה שאלה, אפילו חשבתי, רגע, אם כבר מלא מוסיפים דירות, אז עדיף כבר לעירייה דירות יותר גדולות שגובים עליהם יותר ארנונה. יפה. אלא מה? מתברר שבדירות גדולות חיות גם משפחות גדולות, ועלות השירותים המוניציפליים שניתנים על ידי העירייה למשפחות גדולות היא יותר גבוהה מאשר הארנונה שאפשר, או התוספת לארנונה שאפשר לגבות על הדירות היותר גדולות האלה. אבל זה האמת היא רק סיבה אחת. הסיבה הנוספת זה שבעיקר בשנתיים האחרונות אנחנו יודעים לתופעה שהולכת והופכת יותר ויותר נפוצה, וזה מה שנקרא מטלות ציבוריות. עיריות דורשות מיזמים כתנאי לאישור טבע, שיכללו ויבנו עבורם בעצם מבני ציבור שונים, גנים, מתנסים וכו'. יפה, באו יזמים לרשויות, אמרו, אבל אנחנו לא יכולים לעמוד בזה, אתם מטילים עלינו הוצאות, אנחנו צריכים להתחרות בתחרות הפרועה הזאת מול כל היזמים האחרים שמבטיחים הרים וגבעות, אמרו, עירות מצוין, אנחנו נגביל את התמורות שאתם... אגב, זה הטיעון המרכזי מאחורי הזה, כדי לייצר איזון במה שהקבלן בונה לעיר, לבין מה שבונה לתושבי העיר. אמת, אמת. אוקיי, אז אין תחרות יותר מסחרית? עכשיו יש קבוצה של יזמים שרוצים להתחרות על לב הדיירים בפרויקט פינוי-בינוי, התוצאות ידועות מראש, עכשיו מה, זה מי רוקד יותר יפה? יש עד 12 מטר, ושאני חייבת להגיד שבתל אביב, אגב, בהרבה פרויקטים בכלל לא נותנים מטרים נוספים. בתל אביב, אגב, תל אביב, כדרכה להיות חלוצה, באה ואמרה, אנחנו בכלל הולכים להחמיר עוד יותר את המדיניות, אנחנו בעד אחד לאחד, יש לך דירה בשטח מסוים, תקבל דירה חדשה, באותו שטח, התוספת היא אפס. אז איך מתחרים בכל זאת על לב הדיירים? אז אני אגיד ככה, ראשית כל, אני באמת לא חושב, ואף פעם לא חשבתי שתמורות זה חזות הכל, אני חושב שצריך גם לבחון את החוסן הפיננסי, את הניסיון ופרמטרים כאלה. אבל אם בכל זאת להתייחס לתמורות, קודם כל בחבילת התמורות שניתנים לדיירים, בדיוק, יש הרבה יותר מאשר כמה מטרים. יש את ההקפצה בקומות, יש מפרטים משופרים, אפשר לתת תמורות שהם למשל שדרוג לדירות יקרות יותר בהנחה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, צריך להבין משהו. התקרה הזאת שנקבעת במסמך התכנון, זה משהו שמחייב את היזמים. כן, הוא לא מחייב את הדיירים. למה אני מתכוון? ואולי צריך להבין איך זה עובד. תראו, זה לא שכשיזם מגיש טבע, אז הוא צריך להראות בדיוק איזה דירה הוא ייתן בסוף לאיזה דייר. הוא לא צריך לראות את זה אפילו כשהוא נותן היתר. זאת אומרת, בטבע עושים איזשהו חשבון כולל של כמה מטרים בינוי יהיו במתחם הזה, והחשבון הזה מניח גם את התוספת שקבועה במסמך המדיניות. גם בהיתר בודקים שההיתר תואם לטבע. אבל זה לא שהעירייה אומרת לו, רגע, תשמע, את הדירה הזאת ששטחה 80 מטר, אתה נותן אותה לדייר שהדירה הנוכחית שלו היא באמת לא פחות מכך וכך, מ-12 מטר פחות, זה לא עובד ככה. זאת אומרת, בסופו של דבר במסע ומתן עם היזם, בהחלט אפשר לבוא
ולבקש, ואפילו לקבל, ואני מדבר מניסיון, מטרים שההיקף שלהם עולה על המגבלה הזאת. תשאלו מאיפה זה בא? חד משמעית, זה בא על חשבון בעצם המטרים שהדייר, שהיזם ישר לעצמו. בדיוק. בקיצור, התחרות תישאר בינה. אכן כך. טוב, אוקיי, תודה רבה. תודה רבה.